למרות קודם בתורה שרחוקה מלהיות מקרית, כך נראה לנו שמישהו לא קצת חושב על הנושא ורואה. אם כן, מה שאתם רואים פה, הטבלה הזאת מבוססת על דילוג במספר של 5,784 אותיות מאות לאות. 5,784, זה השנה הזאת, תשפ"ב. מה הפירוש? הנה, ישוע, ישועת השם כרף עין, מיוד לשין, 5,784 אותיות. משין לבב, 5,784. מאלה, 5,784. אותו דבר, מילים אחרות בטבלה. משיח, או 5,784. אבל לצערנו גם אויבינו 5,784. זה לא מה זה עשה אלוקים. איראן, יא לפיוד 5,784, זה שם שם, זה דבר. החוטים האלה שמתחבים בתימן, גם אויבים לא פשוטים, גם בהגבלה, גם בהגבלה, גם בהגבלה וגם בהגבלה. והאויבים הישנים שלנו, ארגון שוחרי פלסטין, עכשיו זוכרים את זה, גם הם פה בהגבלה. נו, מצב לא פשוט רבותיי. מצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו, ולצערנו, יש לנו את האויבים, האויבים, החמאס, זה חיות הפרא, הנאצים שלצערנו ראינו, אתם והם מאמינים באללה, בדין של אללה, ראיתם באינטרנט, מה כתוב שם? זה איסלאמיק לא, הדין האסלאמי, ישראל כובשים וראוי להם מוות. תינוקות ובוגרים כולם ביחד, זה מה שמבצעים, וזה מחכים. אם כן, פילי פלאים, מצד אחד משיח, מצד אחד ישועה, אבל זה לעומת זה עשה אלוקים, ידוע כל מה, כל זמן שראוי למשיח, אם לא ראויים, חס ושלום זה להפך. מה עוד מופיע פה? וזה מאוד מעניין, כמובן שאנחנו רואים פה את התקווה שהחודש ניסן שנגלנו בעתיד ועבר נגל בעתיד, כפי שאומרים חזל, החודש הזה לכם, חודש השם ראשון לכם, חודש השנה, גם השנה הזאת, החודש הזה לכם, גימת המשיח בן דוד. נו, מה יש לנו עוד? אם כן, עם כל הדילוגים החיובים והשליליים, מצד אחד, ישועה של משיח, ומעניין שמופיע גם כורש, הוא היה נקרא משיח השם, הוא עזר הרבה לישראל, ידוע בזמנו, אמר שיכולים לבוא למחלתה לבנות, להפיל בית המקדש, אמר שמצאה להם אפשר, כן? אבל בא סרטן ידוע, אבנים שאמרנו קצת קלקלו. אבל מה עוד הכי חשוב מעניין פה, מה שחזל אומרים, משכנס אדר מרבים בשמחה, איזה חודשים זה אומר רשי? פורים כמר אדר ופסח, לא יאומן, אדר ופסח. ככה שהגולה של פורים, שזה שבוע לפני פסח, הכנה לפסח בשמר בני ססחר, פורים, ניסים נסתרים, פסח עם ירצה השם, מקווה שיהיו ניסים גלויים, הרב גוסמן. כל זאת, מופיע פה אפילו הפורים, כן, הפורים מופיע עם החודש הזה לכם ראש הראשים, ואסתר מופיע פה, אסתר, תשועתה מתלה הנצח, מגון מבין אומר שהאסתר הייתה בחינת משיח בן יוסף, מה שמשיח בן יוסף, כל מי שעוזר לישראל, כורש נקרא כורש משיחי, תקווה שיגאל בן יוסף עם שילה, משיח בן דוד. בכל הפילי פלאים פה, שמופיע פה מי המשיח, מינימלי בתורה, והתשובה היא בן ישי, אסתר.
והתקווה באמת שנעשה כבר את הפסח, עשו בני ישראל את הפסח במועדו ב-14 יום לחודש, בין ערביים, גם ערבים גם. בכל זאת, המעניין זה, המדרש אומר, כשבו אומר לבני ישראל, תשחטו את קורבן פסח למטה ונשחוט לכם את האויבים שלכם, המלאכים למעלה. כן, קיום המצוות זה היסוד לכל. אם כן, טבלה מאוד לא פשוטה, שאסתר מופיעה פה במרדכי, אמנם לא מופיע, אבל ידוע מפורסם, כתוב בספרים, שבמרדכי הייתה נשמת משה, ניצוץ משה. זה מה שחז"ל אומרים שם, האיש מרדכי והאיש משה, שיבוא עם אליהו. ואסתר כמובן קשורה להם, למרדכי מופיעה פה עוד פעם, פעמיים אסתר, פעם אחת פה ופעם אחת פה. אם כן, כל זה שאתם רואים בדילוג של תשפ"ד אותיות. נו, מקרה? לא, הייתי שאלתי סטטיסטיקה, אנשים אומרים, תעזוב את הסטטיסטיקה. פגישות הכי טובות, מינימליות, המיקום, פסוקים. טוב, מי שלא רוצה להאמין לא יעזור לו, את אלף הדברים שמופיעים ב... 1 ל-10 מיליון סטטיסטיקה, שיש טבלות כאלה גם. מי שלא מאמין לא יעזור לו שום דבר. תראו לו את האמת בהם, כמו שהיסר חזק, היסר מצייר, כך אומר בסיפור של רב הולוז'ין, יסר זה צייר, מצייר הרבה הרבה ציורים יפים. לא כולם מתקיימים. כל זה טבלה מעניינת, הפורים, פסח, הכל מופיע פה. והבטחה שהשם אלוקיכם הוא הנלחם לכם, נו, נקווה שככה יהיה. מיליאר ביצה, רבצה, תחשבו כמה ניסים. יש לנו כמה טילים ואפשרים פתוחים, כמה מצרים האלה. העולם מכיר, העולם אומר, לא יכול להבין איך, ברוך השם, מלחמות כאלה באופן נורמלי, הרבה יותר חללים. ברוך השם, כל נשמה זה זה, אבל... חיים בניסים, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו כבר את האמונה שתכשיר אותנו לגאולה, כי הניסים גלויים בתשובה ואמונה. איך אומרים חז"ל, בזכות האמונה יראו ממצרים, בזכות האמונה יצאו מהגלות הזאת של ישמעאל ואדום, מסרנו שיש לנו היום.